בוקר טוב, בוקר טוב, צופים וצופות יקרים, כאן איציק ששב אליכם לאחר תקופת מה? של מנוחה, של התכנסות, אבל חברים, זה בוער בעצמותיי, אי אפשר שלא לטייל בכל חלקי הארץ הזאת, ולטרוף כל פינה, וליהנות מכל דבר, והיום חברים, אני נמצא בהרודיון. גבוהה מאוד, הר גבוה מאוד, שניסה על פני יהודה ושומרון, חברים, שימו לב על הנוף המדהים סביבי, על כל העמק שמסביבי, אני מקווה שאתם רואים, אבל יותר חשוב מזה, אני רוצה לקחת אתכם להרמון אורדוס, שנמצא ממש מתחתיי. רבותיי, ארמון אורדוס שלא מכבר נודע לנו והתבשרנו שאורדוס קבור כאן. ידענו שהוא קבור כאן, רק שלא מזמן נמצא קברו של המלך הכל יכול אורדוס. כן, כן, המלך הכל יכול אורדוס. אז קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים לדבר על אורדוס, בואו נדבר על הביטוי מלך חסות. מלך חסות זו שיטה שהרומאים, האימפריה הרומאית ששלטה באותה תקופה בשנים האלו פה בארץ ובעולם בכלל, העדיפה למנות מלכי חסות במקומות שבהם היא לא הייתה פיזית. מה זה מלך חסות? ממנים מלך מטעם העם, כמו אורדוס, והוא בעצם מנהל את ענייני המדינה, אבל הוא בעצם שליח נאמן של הרומאים. כלומר, בענייני פנים המדינה, המלך חסות יכול לעשות כל שעולה על רוחו, ולתפעל את הממלכה שלו כפי שהוא מאמין ויודע, אבל בענייני חוץ, אלו, הוא לא יכול לעשות שום דבר מבלי להתייעץ עם פטרוניו הרומים. אורדוס היה מלך חסות, אורדוס אדומי שהתגייר, רק שאף פעם הוא לא התקבל על ידי היהודים כיהודי לכל דבר, כיהודי טהור, והוא התמלה 37 שנים לפני הספירה להיות מלך על ישראל, מלך היהודים, וכמובן כמלך חסות היה עליו לגבות מיסים ולהביאם בזמן, וכמו שאמרתי, לנהל את ענייני המדינה כפי שהוא מאמין. אורדוס נאלץ לנהל את ממלכתו כמעין לוליאן, כך אומרים, ממש ג'נגליסט, מצד אחד לרצות את נתיניו הרומאים שהיה עליו לרצות אותם, כמובן לגבות מיסים ולשמם בזמן, ולרצות אותם מבחינה זו שהוא נתין רומי לכל דבר ועניין, ואם צריך למשל להקצות חיילים ישראלים, יהודים, לרומא לטובת המלחמות, היה עליו לעשות כך. מצד שני, הוא היה צריך לרצות את התושבים ההלניסטים, הנוכרים שחיו פה בארץ. ומצד שלישי, היה עליו לרצות את היהודים שחיו פה בארץ. ועל כן הוא פעל בשלושה מישורים. מצד אחד, הוא בנה את קיסריה היפהפייה, שהוא ממש בנה אותה לכבוד הקיסר אוגוסטוס, ממש העניק את כל עיר הנמל היפהפייה הזאת, על כל מבניה, על האמפיתיאטרון היפהפה, ומרוצי סוסים, וגימנסיון, ועוד הרבה הרבה אתרים יפים, ואפילו בית כנסת הוא בנה שם כדי לרצות את היהודים. מצד שני, הוא בנה את מצודת מצדה היפה, וכמובן חידש את ירושלים, בית שני, שהייתה עיר, בוא נאמר, אחרי בית שני זה לא כמו בית ראשון, אבל הוא פיאר אותה והפך אותה ממש אחת המקומות הרוחניים היפים בתבל, ממש ככה הגדירו אותם, והמון המון אנשים, ולא רק יהודים, הגיעו ועלו לרגל לבית המקדש החדש והיפה שהוא בנה. וכמובן, כדי לרצות את הנוכרים הלא יהודים, הוא בנה גימנסיונים, הוא בנה קתדרלות למיניהן, הוא בנה בתי כינוס, בתי תפילה אליליסטים, וכך הוא בעצם ריצה את כולם. כמובן שהיהודים אשר לא קיבלו אותו לחיקו את אורדוס ותמיד טענו שהוא לא בדיוק יהודי, הלך והתחתן עם חשמונאית, מרים החשמונאיה, ואיתה הביא ילדים חשמונאים. אבל כמובן כדי לרצות את הממלכה הרומית מעל ראשו ולרצות את התושבים ההלניסטים, רצח את מרים החשמוניה והלך ורצח אחרי זה גם את ילדיו. הוא מינה את הסנהדרין, כן, 71 זקנים, מעין בית משפט שמכריעים ומחליטים
בכל סוגיה וסוגיה, וכמובן, כדי לשלוט בסנהדרין, רצח 41 מהם ומינה 41 אנשי שלמה. הוא אפילו קרת ברית עם הכהן הגדול, זאת אומרת, כדי לרצות את התושבים היהודים, המשיך את מנהגנו ומסורתנו, אבל הוא פרם את השושלת הכהנית, כלומר, הוא לא אפשר לכהן חדש להתמנות כבן משפחה, אלא כהנים לפי בני שלמה, וכהן שלו הסכים איתו, איך לא, רצח אותו. כן, האיש היה, כמו שהוא היה בונה, הוא היה גם רוצח. הורדוס היה הבנאי הגדול ביותר בארץ ישראל, ויש אומרים אפילו הבנאי הגדול ביותר בתבל. ואנחנו נמצאים פה כרגע בהרמונו שנמצא בהרודיון. אתם רואים פה ארמון יפהפה שעומד על מחצבים ואלמנטים ארכיאולוגיים שנותרו ממש מאז. אנחנו יכולים לראות פה את החצר הגדולה של הארמון, אנחנו יכולים לראות פה את הקתדרלה, את שדרת העמודים שהיא בעצם המבואה והכניסה, אנחנו יכולים לראות פה את אולם הכנסים שבו הוא היה מכנס את כל נתיני העם, את כל השרים ואנשים שפעלו תחת פיקודו או תחת ניהולו. אנחנו רואים פה גם את הבית כנסת העתיק שהוא בנה פה בתקופת המרידות, זה שוב כדי לרצות את אותם היהודים, אוקיי? ולידו בעצם אולם האירוח, כפי שאמרתי. אנחנו רואים פה בהמשך מצודה גדולה שממנה חייליו היו משקיפים כדי לוודא שלא מגיעים ומנסים להתנכל לחייו, חס ושלום, אוקיי? זו המצודה, וחדרים, חדרים. הורדוס יקרנו מלך עד המאה הרביעית לפני הספירה. יודעים מי נולד ביום הזה? ישו. הורדוס מת לו בודד, מפוחד, בארמון הזה, וכאן, כפי שאמרתי לאחרונה, גם התגלה קברו. הורדוס הבנאי, הגדול בתבל, מלך היהודים, דמות שנויה במחלוקת, דמות מגוונת. אני פה נותן לכם ממש פרקים מאוד קצרים, משפטים מאוד קצרים. אתם מוזמנים לעשות שני דברים. קודם כל להגיע להרודיון. רבותיי, עם כביש תלפיות ישר כל הזמן יורדים מהר חומה למטה, ונוסעים כל הזמן שם לכיוון תקוע ונוגדים, ומגיעים לאזור המדהים והיפה הזה. דבר שני, קראו על הורדוס. קראו על האדומי יהודי, מלך חסות רומאי, פה בארץ ישראל, 37 לפני הספירה עד הרביעית, לפני הספירה שלכם באהבה, איציק.